היום אנחנו בסייעתא דשמיא נבוא ונעשה שיעור שמבוסס על סיפור, אולי אפילו על כמה סיפורים, בעזרת השם. אנחנו כבר מתחילים. בעזרת השם יתברך. בעזרת השם, נעשה ונצליח. אנחנו היום בסייעתא דשמיא נבוא ונספר סיפור. הסיפור הזה יהיה בו הרבה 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 מוסר השכל, הרבה הבנה על החיים שלנו. הרבה הבנה על הדברים שלנו. שבעצם בחיים לפעמים נראה לנו שהם נוראים, שהם לא מסתדרים, שהם לא בסדר, כל מיני דברים כאלה. בואו תשמעו מה יש לתורה הקדושה להציע. הסיפור הזה סיפר הרב, אחד מגדולי מזכי הרבים בעיר נתניה, הרב רפאל רובין, ומי שסיפר את זה והפיץ את זה הלאה זה הרב אלימלך בידרמן, שיהיה בריא. ככה אמרנו דבר בשם אמרו, הרב אלימלך בידרמן בשם הרב רפאל רובין. תשמעו איזה דבר מופלא, איזה סיפור מופלא, שבעצם הסיפור הזה ייתן לכם פרספקטיבה לחיים, ייתן לכם את ההבטה על הדברים שקורים בחיים. היה אברך אחד, אברך משי קוראים לו. לא שהשם שלו זה משי, אלא הוא משי, עדין. אחד מהשכנים שלו היה אדם רע מעללים. מנובל מארץ המנובלים, הרשע שבאגדה צדיק לידו. בכל הזדמנות היה מצר לו, בכל הזדמנות היה מרע לו. בכל הזדמנות היה מציק לו, צורה נוראה. עד כדי כך, תשמעו לאיזה נבלות בן אדם, לצערנו יהודי, אבל תשמעו איזה נבלות. בן אדם יכול להגיע, אי אפשר להבין ואי אפשר לתאר. אחד הפעמים, אותו בן אדם החליט להרוס לאותו אברך את החיים. למה? כי זה שנאת הטומאה לקדושה, זה שנאת עמי הארצות לתלמידי חכמים, כמו שרבי עקיבא אמר, לפני שהוא נהיה רבי עקיבא, מי ייתן לי תלמיד חכם והשכן הוא כחמור. ופשוט אותו מנובל, אותו אדם רע מעללים, תפס את הילדים של אותו אברך, והיכה אותם, הרביץ להם, עשה להם חבלות בפנים, והזמין משטרה לאותו אברך. כששוטרים הגיעו, הוא בא ואמר להם, כן, אני ראיתי שהוא הרביץ לילדים שלו, הביא עוד עדים, שאר החברים הרעים שלו, החטאים האלה, השקרנים, שאמרו, כן, זה הוא, האיש הזה הרביץ הילדים שלו, תראה איך עשה להם חבלות, תראה איך פצע אותם, ישר מעצר. והוא במעצר אומר, לא עשיתי כלום, לא עשיתי כלום, לא עשיתי כלום. והם בוחשים בגדרה מבחוץ, אנחנו ראינו אותו, כן, הוא שכנים, וזה, מסכן, עד שהגיע לבית המשפט, קיבל, שימו לב, שנה וחצי כלא בפנים. שנה וחצי כלא, מסכן, על לא עוול בכפו. הלא עוול בכפו, וכשהוא מגיע בכלא, שואלים אותו, על מה אתה קיבלת שנה וחצי? מבררים, כל אחד את החברים שלו. אומר, אני לא עשיתי כלום. לא עשיתי שום דבר. אמרו לו, כן, גם אנחנו לא עשינו שום דבר. תגיד לנו, על מה אתה יושב? ניסיון לרצח, סמים. אמר להם, לא, סיפור ככה מהילדים, אבל אני מבטיח לכם, לא עשיתי כלום.
הם האמינו לו, מה שהשוטרים לא האמינו. הם ידעו את מערכת המשפט, ידעו השם ירחם, אמרו לו, טוב, אם אתה כבר פה, מה אתה יכול לעזור לנו בחיים? אמר להם, אני יודע רק תורה. אמרו לו, תלמד אותנו. התחיל לחזק אותם, לחזק אותם ממש. אם תוציא יקר מזולל כפי תהיה, מחזק אותם, מחזק אותם, מחזק אותם. פשוט אנשים התחילו לשמור שבת, התחילו להתחזק, שמירת הברית, צניעות, מדהים. לימוד תורה כל יום. אחרי חצי שנה הגיע שבועות, חג השבועות. אמרו לו, כיוון שהייתה לך התנהגות טובה, אתה משוחרר לחג למשפחה שלך. משוחרר למשפחה שלך, הוא כבר הודיע למשפחה, כל הבית והבניין, שלטים, ברוך הבא לאבא שמגיע. בערב החג, ערב החג, מגיעים אליו הקבוצה של האסירים, שהוא חיזק אותם, אמרו לו, תקשיב, אתה כבר חודש, מפסח דורש לנו על מתן תורה, ו-49 יום, והכנה, וכמה גדול חג השבועות, וכמה בלי סוף הדבר הזה, הוא נותן לנו כוח כל השנה, בלימוד התורה, בעמל התורה, בהתמדה של התורה, ואתה עכשיו הולך משאיר אותנו לבד בכלא? איזה שבועות יהיה לנו? אתה לא תהיה המדריך שלנו, אז מי יהיה? מה נשאר פה עם הסוערים? איך נשמור את החג? איך זה? בבקשה תישאר. אמר להם, אני לא יכול, חצי שנה לא ראיתי את הילדים שלי, בבקשה תישאר. לא יכול, כן יכול, לא יכול, כן יכול, בסוף החליט שהוא נשאר. החליט שהוא נשאר. טוב, אמא שלו באה עם הרכב לקחת אותו מהבית הסוהר. אמרו לה, גברת, הוא לא רשום ביוצאים. הוא ויתר, נגמר. טוב, הגיע חג השבועות, הוא התגבר על הגעגועים הקשים של אשתו ושל הילדים למען עם ישראל. עכשיו תשמעו מה קרה. אחרי חג השבועות, יצא החג, למחרת בבוקר, מגיע קצין משטרה בכיר, כמה פלאפלים, עם עוד שני שוטרים. מי זה פלוני? מחפשים אותו? כן, זה הוא, שם, בתא זה וזה. באים אליו, אמרו לו, תגיד לי, אתה לא מתבייש? איזה מנוול אתה? קיבלת חופשה לשבועות וכבר חזרת לרוע מעלליך? והוא לא מבין מה הם רוצים. לא מבין. אמר להם, מה אתם מדברים? אמר להם, מה זה? קיבלת שחרור ל-24 שעות, לחג שבועות. כבר הרבצת לכל הילדים שלך, פצעת אותם, כולם שוכבים בבית. אנחנו קיבלנו עכשיו את התלונה מזה שהלשין עליך, השכן הטוב הזה. אמר להם, אבל אני הייתי פה כל החג. אני הייתי פה כל החג. יש לי עדים. כל האנשים פה מסרתי להם שיעורים. אין לי כפיל. יש כאן את הקצינים של השב"ס. איך יכול להיות? המשטרה בודקת ברישומים, כולם מעידים, כן, הוא לא יצא. הוא לא יצא. חוזרים חזרה, מי התלונן אותו בן אדם? אמרו, כנראה זה סתם עלילת שווא. באים, בודקים אותו, לוקחים אותו לחקירה, ואז הוא נשבר ומודה שהוא זה שעשה את הכל. הוא זה שהרביץ לילדים, הוא זה שפצע אותם בפעם הזאת, בפעם הראשונה, השנאה שלו. התאומית הובילה אותו לאיבוד הדעת. כמובן, יומיים אחרי שבועות הוא כבר מצא את עצמו מחוץ לכלא. ניצל בזכות התורה, בזכות הזיכוי הרבים משנה כלא. ניצל. הייתה לו עוד שנה להשלים. כאן התגלה קלונו של אותו מנוול, של אותו אדם ארור, שבא והרס לו כאילו את החיים. אבל בטח יגידו אנשים, רגע, אבל למה הגיע לו חצי שנה כלא מראש? זה אי אפשר לדעת, נסתרות דרכי האל. מסופר על הגאון בן איש חי, רבי יוסף חיים, שהיה קודש קודשים. הוא עצמו היה יושב ועמל בתורה מבוקר ועד לילה. עמל בתורה, עמל בתורה, עמל בתורה, עמל בתורה, לא מעניין אותו כלום. כיוון שהאחים שלו רצו שיקרא שמו עליהם, הוא היה גדול הדור, גאון הגאונים, תלמיד החכם שבחכמים. אז הם פתחו עסק והכניסו אותו שותף, אמרו לו, אתה רק תלמד תורה, רק תלמד תורה, זהו. ואנחנו ננהל את כל הכסף, שליש, שליש, שליש. אבל העסק פתחו על שמו. הסופר של רבנו הבן איש חי. כמובן, כולם באו וזה. לימים, היה שם כמה בעיות של מס, כמה בעיות, פשטו רגל וכו' וכו'. הגיעו, בדקו ברישומים, על שם מי זה? על שם הבן איש חי, רבי יוסף חיים. תפסו הממשלה שם, בבבלית,
שם בבבל, בעיראק, תפסו אותו, הכניסו אותו לכלא. את הגאון הגאונים הזה, הכניסו אותו לכלא. כואב הלב, איך הכניסו את גאון הגאונים הזה לכלא? והוא שם ישב ובכה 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 על הדבר הזה. באחד הפעמים הוא נרדם תוך כדי בכי, ואז אומרים לו, אם תסתכל מאחורה, בקיר, תראה משהו מופלא. בחלום שלו הוא מסתובב ומסתכל לקיר, ורואה שכל האבנים יש שם נשמות של יהודים שצריכים לבוא ולקבל תיקון. אבן מקיר תזעק וכפיס מעץ יעננה, אומר הכתוב. הנשמות לפעמים מתגלגלות ונכנסות בתוך אבנים, נכנסות בתוך עצים. אבן לא צועקת סתם, אלא אם כן יש בנשמה. אבן מקיר תזעק, זה ראשי תיבות אמת. הגלגולי נשמות זה אמת, זה מה שבזוהר הקדוש מובא. וזה לא רק ביהדות, זה מובא גם בשאר הדתות כידוע. אבן מקיר תזעק. אמרו לו, כאן באת לתקן, כשאתה תבוא ותלמד אותם, אתה תבוא תישען עליהם, אתה הגוף שלך קדוש, אתה תבוא תשתמש בהם, אתה תזכה, בלי ספק, לתקן אותם. וזו הסיבה שהגעת לכאן. זאת אומרת, כמו שהאדם מציל אנשים ממוות, יש כאלה מוכנים לתרום כליה. זה קשה, זה כואב, אשריהם ואשר חלקם. פותחים את הבטן, מוציאים את הכליה, אבל אתה מציל חיים, גם הצדיק מציל את הנשמות, את הנשמות הקדושות. אהוביי, כל אחד ואחת, יש לו לפעמים, יש לה לפעמים, כל מיני מקרים בחיים, כל מיני מקרים קשים בחיים, שלפעמים האדם אומר, רגע, למה הגעתי לכאן? למה נפלתי כאן? למה זרקו אותו מהישיבה, זרקו אותה מהסמינר, זרקו אותו מהפנימייה, זרקו אותה מהפנימייה. יש כאלה אפילו הורים לצערנו שזורקים את הילדים שלהם על כל מיני סיבות של כעסים. אהוביי, תתבוננו תמיד, הקדוש ברוך הוא לא עוזב אתכם. דוד המלך אומר, כי אבי ואמי עזבוני ואדוני יאספני. אלוקים הוא זה שיבוא ויחזק אותי. דוד המלך חשדו בו בכלל שהוא ממזר. חשדו בו שהוא ממזר, דוד מלך ישראל. ולכן היו שולחים אותו שילך ויעבוד קשה מאוד. במה הוא יעבוד קשה מאוד? ביער, בין האנשים המסוכנים, בין השודדים, בין האריות. יעבוד קשה מאוד. ואחרי העבודה הקשה הזאת, אולי הוא יתעייף, יחפש איזה מקום לנוח, יבוא איזה נמר, יאכל אותו, יסמכו בו. יסמכו שלקח אותו, כי חשבו שהוא ממזר. וכל הסיפור הזה שהיה עם דוד המלך, דוד המלך מחבר פרק תהילים ואומר, כי אבי ואמי עזבוני, ואדוני יאספני, אני בידיים של אלוקים. אני בידיים של אלוקים. לא מעניין אותי, אבא, אמא, אחים, זה כואב הלב, אין לי שכנים, אין לי חברים, אף אחד לא אוהב אותי, אבל אלוקים אוהב אותי. זה האדם הגדול בענקים, זה דוד מלך ישראל. מזמור לדוד, אדוני רואי לא אחסר, בנעודי שירבצני, אומר דוד המלך, השם הוא הרואה שלי. לא יררה כי אתה עמדי. ולכן, אהוביי, כל אחד ואחת מהמקרים שיקורים לאדם, מהמאורעות, מהמעשים, לא לשכוח את אלוקים. לפעמים האדם נמצא בדיכאון מזה, במיוחד בימי הנאורים. ימי הנאורים, השם ירחם, שהם בעצם מטלטלים מאוד. והם יכולים להשפיע על כל החיים. כמה בחורים מצערנו מתאבדים, כמה בחורים מגיעים לשבר של השבר, כמה עוזבים חיי תורה, על מה, על מה? על כמה דמיונות של הרגשות, של צער, הוא פגע בי, הוא דיבר עליי, הוא זה, הוא זה. אהוביי, אהוביי, תתבוננו, אתה צריך להיות עם אלוקים. תהיה נאמן לאלוקים, תהיה נאמנה לאלוקים. אם אלוקים שלח אותך לכאן, אם אלוקים שם אותך כאן, תנסה לבוא ולעשות את המקסימום במצב הזה שאתה נמצא עכשיו. במצב הזה שאת נמצאת עכשיו. כמה שאתה יכול יותר להתחזק, יותר תורה, לא לעבוד בני אדם, לא לעבוד בני אדם, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. אל תעבוד לא את הראש ישיבה שלך, לא את הראש ממשלה, לא את המשגיח, לא את המשגיח כשרות. רק את אלוקים. תקווה איתים לתורה, תתגבר בכל הדברים הללו. תבוא ותתמודד עם החיים בצורה הכי טובה. בצורה כמו שמתמודדים עם חיים, שאתה נותן את התקווה ואת כל כולך למען הבורא. הרי מי חיה אותך? מי יחתן אותך? מי יביא לך ילדים? מי מרפא אותך? מי מפעיל לך את הכלבלה? את הלבלב? מי מפעיל לך את הטרסריון? מי מפעיל לך את עמוד השדרה? מי מפעיל לך את מערכת המנופונים הקטנים הללו? זאת אומרת, אם אתה תולה תקווה, במי אתה תולה תקווה? אם אתה תולה תקווה בקדוש ברוך הוא, אתה זוכה לשפע ברכה והצלחה. אבל אם אתה לא תולה תקווה בקדוש ברוך הוא, אתה תולה תקווה במי? ארור הגבר אשר יפתח באדם, ברוך הגבר אשר יפתח באשם. זאת הנקודה, אהובה יחד ואחותה יקרים. כשאנחנו באים ומתמודדים עם כל ניסיונות החיים, מי נרצה שיהיה לידינו? מי נרצה שיחזק אותנו?
האם בשר ודם שהוא משענת קנה הרצוץ, שהוא בעצמו צריך חיזוק? שהוא בעצמו המצב שלו קשה? שהוא בעצמו עם קצת כאבי שיניים לא שווה כלום? או שנרצה אם אדוני רואי לא אחסר? אם אדוני רואי לא אחסר, בין עודי שערביצני. וכן אהובה, אחיי ואחותי היקרים, אתם כולכם, כל אחד ואחת מכם, חייבים לקבל את המציאות הזאת, שאם הבורא עולם, עם אלוקים, שם אותנו במצב הזה, זה המצב הכי טוב לנו, לא משנה אם זה מבחינה סוציאלית, מבחינה כלכלית, מבחינה נפשית, מבחינה ממונית, מבחינת מיקום, איפה שם אותי? מבחינת ממשלתית, זה רצון השם, זה מה שיקרה. זה הטוב לנו. למה אנחנו לא יודעים? להסברים, אלוקים לא חייב לנו. אם הוא ירצה, הוא יסביר, אם הוא לא ירצה, הוא לא יסביר. הוא לא חייב לנו. אבא לא תמיד חייב להסביר לילדים. לפעמים כשהילדים גודלים, אתה מתחיל להבין. וואי, איך אבא שלי נהג פה, איזה יופי, איזה נפלא, איזה חכם. ולכן אהובה, אחיי ואחותיי היקרים, בואו נלך בדרך השם. בואו נצמד לקדוש ברוך הוא. נקבל עלינו את מצוות התשובה. מה זה מצוות התשובה? אתה בעצם אומר, הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, עד עכשיו התרחקת ממני. עד עכשיו הסתלקת ממני. כי חטאתי בעיניים, כי חטאתי בפה, כי חטאתי במחשבה, כי חטאתי בדיבורים אסורים, או של לשון הרע, או של תינופת, ונבלו את הפה. כי שמעתי דברים אסורים, כי הרחתי דברים אסורים, כי פגמתי בברית, כי חיללתי שבת, כי לא שמרתי כשרות. עכשיו, ריבונו של עולם, את הנתק הזה אני רוצה לחבר. רוצה לחבר, הרי אתה ריבונו של עולם, אתה יודע, להיוולתי ואשמותיי, ממך לא נכחדו כל אבונותיי. ריבונו של עולם, אתה יודע הכל, אתה מכיר את הכל, עוד מעט מגיעים לסליחות. תמוז ראשי תיבות זמני תשובה ממשמשים ובאים, ואנחנו נבכה ונגיד לקדוש ברוך הוא סליחה על כל החטאים, בואו נהיה חכמים לפני כן. בואו נהיה חכמים ונגיד לקדוש ברוך הוא לפני שאנחנו, כמה שפחות נצמצם, ריבונו של עולם, תפסנו את עצמנו בחודש תמוז כבר מעכשיו, ובכל רגע שיש לך ניסיון להסתכל במשהו אסור. יש לך ניסיון להוציא זרע לבטלה או לא להוציא זרע לבטלה, יש לך ניסיון ללכת בצניעות או לא ללכת בצניעות, לחלל שבת או לא לחלל שבת, לדבר לשון הרע, לשמוע לשון הרע, לנבל את הפה, לפגוע במישהו, להעליב, לזכור. אני רוצה שאלוקים יהיה איתי. אני רוצה שאלוקים יהיה איתי בכל דרכיי, שימשיך לנהל ולכלכל את החיים שלי. אם אדוני רואי לא יחסר, שזה הוא יהיה הרואה שלי. וזאת הנקודה. זה כל אחד ואחד צריכים לדעת. זה כל אחד ואחד צריכים לבוא ולבדוק. ולכן, כל מי שילך בדרך הזאת, אין ספק שיבשע תשועת עולמים ברוחניות ובגשמיות. אמן כן יהי רצון. למי שיש שאלות בבקשה, כמובן כל מי שירצה יקבל על עצמו שמירת שבת, שמירת הברית, צניעות, טהרת משפחה, נברך אותו גם כאן וגם בכותל המערבי, וכן בשער הקבלות גם נברך אותו כאן. איי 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 כבוד הרב, השם נתן לי כל מה שאני צריך ואני לא מצליח לחזור בתשובה. אתה צריך לבוא ולהתבונן ולהתבייש בדבר הזה. הרי הקדוש ברוך הוא השתבח שמולד, כמה אנשים הוא לא נותן להם, לא עיניים, לא שיניים, לא ידיים, לא רגליים, והם שומרים. אתה אלוקים הלך איתך בחסד וברחמים, כמה אתה חייב לו? אתה חייב, שים לב, לקבוע לך חברותה, מישהו בן תורה אמיתי, שיחזק אותך שיעור כל יום, לפחות שעה תורה. חוק נתן ולא יעבור. אין כזה דבר לבטל. אחרי שאתה תתחבר לתורה, אתה תתפוס את התורה באמת, בצורה חזקה, זה יגרום לך לבוא ולתפוס את עצמך ולעלות על דרך הטוב בירדת בעזרת השם. האם מותר להניח תפילין בלי לעלות לתורה? בוודאי. בוודאי, ילד שמגיע לגיל 13 ולא רוצה לעלות לתורה, כדאי מאוד שיעלה לתורה, אבל גם אם הוא לא רוצה, יניח תפילין. Na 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 אדם שיתאבד מתסכול, איפה הוא נמצא? ובכן, אדם שיתאבד, אין לו חלק לעולם הבא, אלא אם כן הוא היה במצב שהוא שותה גמור, שלא היה אחראי למעשיו. אסור לקעקע על היד שום פסוק, שום אמרה, אפילו לא אמרה מחזקת כמו נסתרות דרכי האל, כתובת קעקע לא תתנו בבשרכם. לגבי עוננות, זרע לבטלה, כל הדברים הללו אסורים באיסור תורה. השם יציל אתכם מכל הדברים הללו. לא לבוא ולהתעסק בדברים הללו, הם מפילים את האדם לשאול תחתית.
אדם שעמל בתורה בלי ספק זוכה לשפע רוחני וגשמי. لا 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 ספר לימוד הלכות שמקיף את כל המצוות שצריך לקיים מזמננו. אז אם אתה ספרדי, יש לך ילקוט יוסף. ילקוט יוסף, שזה לא ספר אחד, זה סדרה של ספרים, אבל יש לו קיצור ילקוט יוסף. ספר מדהים, תשבע וקורא ולומד, מקיף לך את כל חיי היומיום. מנחת חינוך זה ספר יותר כבד. ספר יותר כבד, הוא רוצה פסקי הלכות קלים יותר, אז זה מתאים ילקוט יוסף. אשריך, אהרון, אם אתה לומד מנחת חינוך, אני מקווה מאוד שאתה רוצה לבוא ולחזור לעולמה של תורה, ששם נמצא העיקר. לגבי חודש הגאווה, השם מרחם, הגאווה הסרוכה שעל זה אומר אלוקים, תועבת אדוני כל גבל לב, ככה אומר הכתוב, אז צריך לדעת, אין לנו חלק לא מהם ולא מהמונם, לא בתינופות שלהם שהם גאים בזה שהם סוטים, הם גאים בזה שהם הולכים בדרך האסורה, בדרך הקלוקלת, ובעזרת השם, הקדוש ברוך הוא, או שירפא אותם רפואה שלמה, רפואת הנפש ורפואת הגוף, או שיעקור אותם מן העולם כמה שיותר מהר, כדי שלא יחטיאו הלאה את הרבים, וכדי שלא יחטיאו עוד ויקבלו אנשים הרבה יותר גדולים. לגבי כל הקורבנות היום אסורים, אחרי שנחרב בית המקדש, נאסרו הבמות עד ביאת המשיח. לגבי השתתחות על קברים, האם יש בזה איסור של טומאת מת? היום כולנו כבר גם בלאו הכי ככה טמאי מתים, אז לכן אין בעיה של טומאת מת. לכהנים זה בעיה. כהנים אסור להם ללכת, גם לא לקברי צדיקים, וצריכים מאוד מאוד להיזהר בזה. אוי ממקומך מלכנו תופיע, תופיע. ובכן, לגבי השטות הזאת שממציאים על אותם הסוטים, אלוקים ברא אותם ככה, ואין להם מה לעשות, זה שטות גמורה. אלוקים אם היה ברא אותם ככה, הוא לא היה כותב בספר התנך שהעונש שלהם זה מוות. אז בלי שטויות. וצריך לדעת ולהיזהר מאוד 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 מהשטיפת מוח התקשורתית שמחזקת את הדברים הללו ומוסיפה חטא על פשע ושמן למדורה, למדורת התינופת הנוראה הזאת. צריך מאוד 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 לבוא ולהיזהר ולא להתייחס. ימח שמו וזכרו, ישו, האם הוא המשיח? ודאי שהוא לא המשיח. כאן כותב הרמב״ם באגרותיו, איגרת הרמב״ם, כותב הרמב״ם באחד מאגרותיו דבר מופלא. הוא כותב, תשמעו, אם אנחנו אפילו נגיד לנוצרים בסדר, מקבלים את מה שאתם אומרים שהוא כאילו ימח שימו וזכרו, משיח. אומר, אבל מה המקורות שלכם? אומר, אם אנחנו נבוא ונבדוק את ספר התנך, יהיה קרוב לאלף מקורות וסימנים שלא היו בימח שימו וזכרו. אז מה הם אומרים? הם אומרים, כן, מה שהוא לא עשה, וגר זאב עם כבש, ונמר מדי גרבץ, ופרה ודוב תירנה באחו, ושיעשה יונק על חור פטן, כל זה יהיה לעתיד לבוא כש... אז מי אמר שזה הוא? אולי זה רבי עקיבא, שגם מת וגם היה כסה לפני גוזזה נעלמה. אז לכן, כל הדברים הללו, השטויות האלו שלהם, שהם באים ואומרים שכל מה שלא קרה יקרה כשהוא יבוא ויחזור חזרה, זו שטות. האם לפי ההלכה הרבנית האסורים מהתורה יש להם תאריך תפוגה לפי רצון האדם? חס ושלום חלילה. חז"ל לא משנים כי הוא זה מדברי התורה, רק מסבירים מה שקיבלה נשמתם, מה שקיבלו איש מפי איש עד משה רבנו. אם יש לך בעיות בתורה שבעל פה, תראה את הסדרה שלנו. הוכחות חותכות לתורה, לתלמוד תורה, לתורה שבעל פה. וגם את מה שעשינו נגד היהודים המשיחיים, למעלה מ-30 סרטונים, ואת הסרט החדש, הדיבייט הגדול שהיה עם יהודי משיחי, שהשם יעקור אותו מן העולם יחד עם כל המסיתים והמדיחים.
ספר מנחת חינוך באמת, זה ספר שמפרש את המצוות, יש בו גם פלפולים ופסקי הלכה, אבל הוא ספר כבד מאוד, לא צריך לבוא וללמוד אותו על ההתחלה, העיקר לבוא ולדעת מה לעשות בחיי היום יום. השם מברך את כולם, תזכו להגדיל תורה ולהאדירה, כל הצופים הקבועים, תודה רבה לכל המנחים, תודה רבה לכולם, שהקדוש ברוך הוא יברך אתכם בעזרת השם, בכל הברכות הכתובות בתורה, לכל מי שיש לו שאלות, בבקשה, שלח את שאלותיו, בפרטי, בשורות טובות.